אמא, אפשר לא ללכת לבית ספר. אני יכול לא לבוא לבית ספר. רק אם לא תשחקו פורטנייט. אוקיי. הולך לעבודה. מסכן. קיבל שפעת. רגע, בוא נעבוד קצת. אוי, שכחתי את המפתחות, אני יכולה לחזור מהר. אני חייבת להביא את המפתחות. זה ילד סוטה באמא. אני מנסה לחפש את התרופות. אוקיי. נדר, למה אני לקח בזמן? תרופות. אוקיי. שכחתי לקחת את המפתחות, אוקיי. תלכו לישון. הארנק שלי. יש לי איזה אגואיסט. אוקיי. ארנק. עכשיו אני צריכה לשלם קצת. אז כן. יא צ'יטים, תפעילי את הצ'יטים, לא, בוא נעשה ווין. אני שומעת חיון רגע. בוא נסגור אותה. נו, כן, ניצה, אנחנו מנצחים. אנחנו אחרון. שמתי את הפעם לב לזה. נו. מה אתם עושים? אתם באים איתי.